בכניסה למבחנים לחצו על מבחנים בבר התחתון. במומלצי קלאסית נמצאים מבחנים מוכנים לצפייה, ניתן לצפות בהם בלחיצה על תצוגה ולשייך אותם לכיתה בלחיצה על שיוך. בשיוך נבחן את תאריך הבחינה, את שעת ההתחלה, את משך המבחן, את מועד פרסום הציון, האם בסיום המבחן או בתאריך בשעה אחרת שאני אבחר. ניתן לכתוב הקדמה שתושג לתלמידים בתחילת המבחן ולשייך להם אותה פה. ברגע ששייכתי את המבחן הוא מחכה להם ביחידות לעבודה והוא לא ייפתח עד התאריך והשעה שהגדרתי. אם אני רוצה אפשר גם לשלוח קישור לתלמידים שבעצם יכניס אותם ישירות לתוך הבחינה. דבר נוסף שניתן לעשות זה בעצם ליצור מבחן חדש בעצמי, לקרוא לו בשם וללחוץ על צור מבחן. לאחר מכן נבחר רמת לימוד, את הנושאים שאני רוצה לבחון עליהם. מתוך בנק השאלות, כשאני אלחץ על שאלה, אני אראה את כולה על כלל סעיפיה, וכדי להוסיף אותה, אני צריכה ללחוץ פה למעלה, אוסף למבחן. נוסיף עוד כמה שאלות, וכשסיימתי להוסיף את כל השאלות, אני לוחצת על המשך. בהגדרות המבחן אני יכולה לבחור כמה אפשרויות. האם לחלק את הבחינה לפרקים, פרק א', פרק ב', סוג בחינה, האם רגיל או צבירה, האם לאפשר להם בחירה, כן או לא. וכשסיימתי להגדיר את ההגדרות, אני לוחצת על המשך. בניקוד השאלות אני יכולה לנקד אוטומטי או לערוך את הניקוד ולבחור ניקוד איך שאני מחליטה שנכון. אחרי שסיימתי, לוחצת על המשך. זהו, המבחן מוכן, עכשיו ניתן לשייך אותו, בדיוק כמו קודם, לבחור את כל האפשרויות וללחוץ על שייך את הבחינה לכיתה. כשהתלמידים עושים את הבחינה ואני רוצה לראות את הנתונים שלהם, אני אלחץ פה על נתונים ואבחר את המבחן הרלוונטי. אז תיפתח לי הטבלה של כל נתוני התלמידים. שיהיה בהצלחה.